עכשיו אנחנו עם עורכת הדין טלי אויזרוביץ', מומחית לדיני משפחה, רצינות. ואיתך אנחנו רוצים לבדוק את אחד מהנושאים הכי בעייתיים בזמן הגירושין, שזה המזונות. אז בוקר טוב. בוקר טוב. מזונות ילדים אכן נושא רגיש וכאוב לאימהות, לאבות, והילדים באמצע, ואני רוצה להסביר איך זה עובד בבית המשפט. אגב, זה די קשור לאייטם הקודם, משום שיש מזונות שקשורים לצרכים הקיומיים של הילד, בהם מכיר בית המשפט ואין צורך להוכיח אותם, ויש כל מיני מזונות שקשורים למשל לתחפושות, שהן סוג של מותרות. נכון, אז אני אסביר בדיוק איך זה עובד. בית המשפט בודק מהם צרכי הילדים, ובודק גם את היכולות הכלכליות של האב וגם של האם. בצרכים של הילדים הם מתחלקים לשניים, צרכים הכרחיים, כמו שאמרת, וצרכים מדין צדקה. הצרכים ההכרחיים הם הצרכים המינימליים, הקיומיים, כמו מזון, ביגוד, הנהלה, ובית המשפט העמיד אותם על סך 1,150 ש"ח. ובנוסף לזה המדור, שזה המגורים, זה הוצאות הבית, או המשכנתא או השכירות, ומזה 30% לילד אחד ו40% לשני ילדים וכך הלאה. מתוך הנחה שהחדר שהילד גר בו הוא בערך 30% מהבית, זה בערך החישוב. 30% זה חלקו בהוצאות, כן. מבוגר תמיד החלק שלו יותר גדול מהחלק של ילד. כן. תכלס מבחינת סכומים, אבל אנחנו מדברים על זה, 1,000 ומשהו שקל לילד לחודש זה הבייסיק, שזה כלום. נכון, וכאן נכנסים למזונות מדין צדקה. שזה המזונות מעבר להכרחים ועד לרמת החיים שהילד הורגל בה. ושם כבר מדובר בחלוקה שווה בין האמא לאבא. ושם, בדיוק, שם האב והאם שווים, והחלוקה תהיה בהתאם ליחס ההכנסות שלהם. במזונות ההכרחים החובה היא אבסולוטית על האבא. זהו, וגם צריך לזכור שמגיל 15, כל המזונות הם מדין צדקה, זאת אומרת שהשוויוניות עולה. את מדברת כאן אבל על רמת החיים שהייתה לפני כן, היא באמת פקטור חשוב? כי בסופו של דבר כן, אתה יכול לחלקל לילד מ-2,000 שקל בחודש, אתה יכול. נכון, את צודקת, ואכן יש כאלה שטוענים את הטענה שלך, אבל זו טענה שהיא לא נכונה, מאחר והרמת החיים שהילד חי בה, זה מה שמגיע לו לשמור על אותה רמה. יפה, אבל יגיד האב, סליחה, תורידי את ברמת החיים שלך, כאילו, את הזאת שמרוויחה מהכסף הזה, ולא הילד ישירות. לא, זה הילד ישירות, אם זה בגדי מותגים שהוא רגיל ללבוש, הוא צריך להמשיך, ואם זה חוגים שהוא הלך אליהם, הוא צריך להמשיך ללכת, ואם הוא גר בסביבה יקרה יותר, אז הוא צריך להמשיך לגור בה. ואב שהרוויח 30,000 שקלים נטו וירד מנכסיו, ופתאום הוא מרוויח 3,000 שקלים נטו, האם הוא יכול לעדכן, גם אם הילד היה רגיל לנסוע לחוץ לארץ פעמיים בשנה, לעדכן את המזונות כך שיתאים גם למצבו הכלכלי של האב? אם יש שינוי כלכלי לאורך זמן, אז הוא יכול, ואני רוצה פה לתת גם דוגמאות, ומפה אפשר יהיה להבין איך זה עובד. למשל, אב שהרוויח 40,000 שקלים, עצמאי, בעל חברה, האם לא עובדת, 2 ילדים, רמת החיים בשמיים, טיולים לחו"ל, בגדי מותגים, באמת ללא חשבון. האם הביאה הוכחות בבית המשפט, הביאה לרמת החיים שהייתה, הביאה קבלות, דפי כרטיסי אשראי, ואכן נפסקו מזונות 10,000 שקלים לשני ילדים, בתוספת מחצית גן ומחצית הוצאות רפואיות. זה לא נגמר פה, כי האב, ברגע שנפסק לו כזה סכום גבוה, הוא סגר את החברה שלו, וטען לקריסה כלכלית. באופן פיקטיבי הוא עשה את זה? באופן פיקטיבי, וביקש להפחית את המזונות. הייתה מלחמה מאוד קשה להראות שזה הייתה סגירה פיקטיבית, מונה רואה חשבון חוקר מטעם בית המשפט, והמזונות נשארו כפי שהם. אני רוצה להעלות אבל איזושהי בעיה. אחת הבעיות זה שנגיד מתגרשים, יש ילד בן שנה, שנתיים בבית, עוד אין חוגים. לא תמיד כבר יש את המותגים. איך אפשר לצפות מה רמת החיים שהילד יצטרך? כזה ילד בגיל 5, 6, 10 ו-18. אז לא צופים איך תהיה רמת החיים שלו, מסתכלים על רמת החיים עכשיו, רואים מה היכולת של האב עכשיו, ואם זה אב שמסתכר 40,000 שקלים, אז המזונות יהיו בהתאם. וכמה ניתן לשנות את זה בהמשך? עכשיו, תמיד ניתן לשנות מזונות, זה נתון לשינוי נסיבות, אם המצב הכלכלי הוא רע לאורך זמן. גם אם הוא ישתפר פתאום, וזכייה בלוטו או משהו כזה. זה חוקי להכניס לחוזי הגירושים שאי אפשר יהיה לשנות בעתיד את המזונות? אז זהו, אני רוצה באמת להגיד לכולכם, אף פעם לא לחתום על סעיף שלא תתבעו שינוי מזונות. לא הגדלה או לא הקטנה, כי זה לא חוקי, וגם אם יש מישהו שחתם על כזה סעיף שידע שהוא עדיין יכול לתבוע, והסעיף לא מחייב אותו. נכון, אי אפשר להכריח מישהו לא לחתום, ואפשר אגב את הפתרונות האלה לעשות גם בגישור אחרי שנים, לא חייבים מכל דבר ללכת לבית משפט, נכון? אפשר לבקש מהגרוש לבוא ולגישור. תמיד אפשר לנסות קודם בדרכי שלום, עדיף.
עדיף. לא מיד. וזו אומרת לכם עורכת דין, אז לא, זה בחשבון. באמת שעדיף. בית משפט, כמה שהוא עולה בית משפט, זה כבר עדיף לך, כאילו, אתה מבין, אתה תשאיר 40,000 שקל שם, זה כבר לא משתלם לך לתבוע את המזונות האלה.